ברוכים הבאים למרתון המרקים הגדול. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. בואו נבשל יחד עם כל הלב והנשמה. נתחיל עם מרק קובה צהובה. המצרכים לבצק: 2.5 כוסות סולת, רבע כוס בורגול, חצי כפית מלח ובערך כוס מים. המצרכים למילוי: 250 גרם בשר טחון, חצי בצל קצוץ דק, כחצי כפית מלח, מעט מאוד פלפל שחור ופטרוזיליה קצוצה, לא חובה. המצרכים למרק: 2 כפות שמן, חצי בצל קצוץ, כפית קדושה קורקום, חצי כפית פפריקה, מים כ3/4 מגובה סיר בינוני, חצי כפית מרק עוף, לא חובה, ועגבנייה אחת. אופן ההכנה: אני שמה בקערת הסולת את הבורגול והמלח, מוסיפה מים בהדרגה ולשה לבצק. מוסיפה מעט מים מעל ומניחה בצד ל10 דקות. הכנת המרק: אני שמה שמן בסיר בינוני, וכשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת מעט. אני מוסיפה את התבלינים ומערבבת. אני מוסיפה מים כ3/4 מגובה הסיר ומביאה לרתיחה.
בינתיים אני מכינה את המילוי. אני מעבירה את הבשר לקערה יותר גדולה. מוסיפה את התבלינים והבצל ומערבבת. מוסיפה את הפטרוזיליה ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני משמנת מעט את הידיים. לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור ומשטחת לבצק דק. מעבירה לקצה האצבעות ומעמיקה טיפה במרכז. אני שמה כפית מהמילוי וסוגרת היטב מכל הצדדים לכדור. אני מורידה את שארית הבצק, מהדקת מעט ומגלגלת לכדור יפה. אני לוקחת תבנית אפייה עם נייר אפייה ומשמנת מעט. ומניחה את הכדורים. אם נוצר פתח בבצק, ניתן לקחת חתיכה ולכסות מעל ולהדק היטב. עם מעט שמן להחליק ולגלגל שוב לכדור. אם נשאר לכם מילוי ולא נשאר בצק, פשוט תגלגלו לכדור ותשימו במרק. אני מגרדת את העגבנייה. אני מוסיפה את העגבנייה למרק ומערבבת מעט. כשהמרק רותח, אני שמה את הכדורים. אני מוסיפה אבקת מרק ומערבבת בעדינות. אני מנמיכה את האש לבינונית, מכסה במכסה מעט פתוח ומבשלת עוד כ-40 דקות. למחרת המרק יותר טעים. מטבח שלי באהבה. יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא.
מרק חרירה אמיתי, ללא גלוטן. המצרכים הם כוס גרגירי חומוס שהושרה כל הלילה במים, כוס עדשים חומות, חופן אטריות דקות, אני בחרתי אטריות ללא גלוטן, 2 בצלים קצוצים, 4 גבעולי כרפס קצוץ דק, 3 עגבניות בינוניות מגוררות, צרור כוסברה, צרור פטרוזיליה, חצי לימון, 3 כפות שמן, כף קורקום, חצי כפית מלח, מעט פלפל שחור, כ6 כוסות מים רותחים. אופן ההכנה: אני שמה מים בסיר על הגז, על אש בינונית, מוסיפה את העדשים החומות, מביאה לרתיחה ומבשלת כ10 דקות. מסננת מהמים ומניחה בצד. אני שמה סיר על הגז על אש בינונית, מוסיפה את השמן, מחכה שהשמן יתחמם, מוסיפה את הבצל ומטגנת עד שהבצל נהיה שקוף. אני מוסיפה את הקורקום ואת העגבניות ומערבבת מעט. אני מוסיפה את גרגירי החומוס ומערבבת מעט. אני מוסיפה את המים הרותחים ומערבבת מעט. אני מוסיפה את העדשים ומערבבת. אני מוסיפה את שאר המצרכים, מלבד האטריות והלימון, את הכרפס, את הכוסברה, את הפטרוזיליה ומערבבת מעט.
את הפלפל שחור והמלח ומערבבת מעט. ומבשלת על אש בינונית נמוכה כחצי שעה. מוסיפה את האטריות ומערבבת. אני סוחטת את הלימון ומוסיפה לסיר ומערבבת מעט. מבשלת עוד כ5 דקות. מכבה את האש והמרק מוכן. בח שלי באהבה, יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא. מרק קובה במיה בשיטה מהירה. אופן ההכנה: אני שמה 3 כפות שמן בסיר על הגז. שהשמן חם, אני מוסיפה בצל אחד קצוץ דק ומטגנת כ2 דקות. אני מוסיפה חצי קילו במיה ו3 כפות רסק עגבניות ומערבבת מעט. שימו לב, אם הבמיה טריה, לשטוף היטב ולייבש היטב על מגבת ולהסיר בעדינות את קצה העוקץ. אני מוסיפה 2 עגבניות מגוררות על פומפייה ומערבבת. אני מוסיפה כרבע כוס מיץ לימון, רבע כפית פלפל שחור, חצי כפית מלח ומערבבת. אפשר להוסיף 2 כפות סוכר. אני מוסיפה את המים החמים. ומערבבת ומביאה לרתיחה.
אני תואמת, מוסיפה מלח, מעט לימון, ופלפל שחור, מפני שאני הכנתי בסיר גדול. אני שמה בקערה 500 גרם בשר טחון, חצי בצל קצוץ, חצי כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, כפית שמן זית וחצי צרור כוסברה קצוצה, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בקערה אחרת אני מערבבת היטב 2 ביצים עם מעט מלח. ובקערה נוספת כוס סולת. אני לוקחת חלק מהבשר ומגלגלת לכדור. אני שמה את כדור הבשר בקערת הביצים ומצפה מכל הכיוונים. מעבירה לקערה עם הסולת ומצפה מכל הכיוונים. מעבירה שוב לקערת הביצים ומצפה מכל הכיוונים. ושוב לקערת הסולת ומצפה מכל הכיוונים. ושמה במרק הרותח. שימו לב, יד אחת בקערת הסולת ויד שנייה בקערת הביצים. אני מוסיפה צרור כוסברה קצוצה ומערבבת בעדינות. אני מנמיכה את האש לבינונית ומכסה במכסה מעט פתוח ומבשלת עוד כ-20 דקות.
למחרת המרק יותר טעים. מהמטבח שלי באהבה. יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא. מרק רגל. המצרכים הם זרועות כבש ועצמות רגל של פרה, 3 תפוחי אדמה גדולים חתוכים, 3 גזרים חתוכים לפרוסות, צרור כוסברה קצוצה, 3 בצלים חתוכים, 10 שיני שום קצוצים, חצי כפית פפריקה, כפית גדושה חווייג', חצי כפית כמון, רבע כפית פלפל שחור, וחצי כפית מלח. אופן ההכנה: אני שמה מים כ3/4 מגובה הסיר ומביאה לרתיחה. אני מוסיפה את הפפריקה, את החווייג', את הכמון, את השום, פלפל שחור, מלח, ואת הבצל. ומערבבת. מוסיפה את תפוחי האדמה, את הזרועות כבש, ואת הבשר. אני מוסיפה את הכוסברה, ומערבבת. מנמיכה את האש לבינונית ומכסה במכסה. הבישול אורך כ4 שעות ואף יותר, עד שהבשר נהיה רך. מדי פעם אני מערבבת.
מהמטבח שלי באהבה. יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא. מרק קובה אדומה. המצרכים לבצק: 2.5 כוסות סולת, רבע כוס בורגול, חצי כפית מלח, אפשר פחות, ובערך כוס מים. המצרכים למילוי: 250 גרם בשר טחון, חצי בצל קצוץ דק, כחצי כפית מלח, מעט מאוד פלפל שחור ופטרוזיליה קצוצה. המצרכים למרק: 4 סלק שקילפתי, שמתי בסיר עם מים, הבאתי לרתיחה, חיכיתי לריכוך, חתכתי לקוביות והשארתי 2 כוסות מהמים של הסלק. חצי בצל קצוץ, כוס מיץ לימון, 2 כפות שמן ומלח לפי הטעם. אופן ההכנה: אני שמה בקערת הסולת את הבורגול והמלח, מוסיפה מים בהדרגה ולשה לבצק. מוסיפה מעט מים מעל ומניחה בצד ל10 דקות. הכנת המרק: אני שמה שמן בסיר בינוני, וכשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת מעט. אני מוסיפה את המים של הסלק. אני מוסיפה את הסלק. אני מוסיפה את המלח והמיץ לימון ומערבבת. אני מוסיפה מים כ3/4 מגובה הסיר ומביאה לרתיחה.
בינתיים אני מכינה את המילוי. אני מעבירה את הבשר לקערה יותר גדולה. אני מוסיפה את הפלפל שחור והמלח ואת הבצל, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. מוסיפה את הפטרוזיליה ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני משמנת מעט את הידיים. לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור, ומשטחת לבצק דק. מעבירה לקצה האצבעות, ומעמיקה טיפה במרכז. אני שמה כפית מהמילוי, וסוגרת היטב מכל הצדדים לכדור. אני מורידה את שארית הבצק, מהדקת מעט, ומגלגלת לכדור יפה. אני לוקחת תבנית אפייה עם נייר אפייה ומשמנת מעט. ומניחה את הכדורים. אם נוצר פתח בבצק, ניתן לקחת חתיכה ולכסות מעל ולהדק היטב, עם מעט שמן להחליק ולגלגל שוב לכדור. אם נשאר לכם מילוי ולא נשאר בצק, פשוט תגלגלו לכדור ותשימו במרק. כשהמרק רותח, אני שמה את הכדורים. אני מנמיכה את האש לבינונית, מכסה במכסה מעט פתוח, ומבשלת עוד כ-40 דקות. למחרת המרק יותר טעים. מהמטבח שלי באהבה. יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא. מרק עוף תימני.
המצרכים הם חלקי עוף, אני בחרתי שוקיים, 4 תפוחי אדמה חתוכים לחתיכות גדולות, 2 בצלים חתוכים לחצי, 6 שיני שום, 2 כפות חווייג', כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, צרור כוסברה חתוכה חתיכות גדולות וכף שמן. אופן ההכנה: אני שמה סיר על הגז על אש גבוהה, מוסיפה את השמן, מחכה שיתחמם מעט, ומוסיפה את העוף, ומטגנת מכל הצדדים. אני אוהבת לטגן את הירקות ואת העוף לפני שאני מוסיפה את המים. המרק תימני, הם שמים את המים, מביאים לרתיחה, ואז מוסיפים את הירקות והעוף. אני מוסיפה את תפוחי האדמה ומטגנת מכל הצדדים עד להזבה קלה. מדי פעם אני מערבבת והופכת את העוף לצד השני. אני מוסיפה כ3 ליטר מים. אני מוסיפה את הבצל, ואת השום. ומערבבת. אני מכסה את הסיר במכסה ומביאה לרתיחה. אני מוציאה את הקצף. אני מוסיפה חווייג', מלח ופלפל שחור ומערבבת. מכסה את הסיר ומבשלת עוד כ-40 דקות. אפשר לבדוק שהתפוחי האדמה מתרככים.
אני מוסיפה את הכוסברה ומבשלת עוד כ5 דקות. אני תואמת, ואם צריך, אני מוסיפה מלח ומערבבת. אני מכבה את האש, מכסה את הסיר במכסה, והמרק מוכן. בדרך כלל המרק תימני מוגש עם לחוך וחילבה. אני מכינה לחוך וחילבה. מתכון ללחוך וחילבה אתם יכולים לראות בערוץ שלי ביוטיוב. מהמטבח שלי באהבה. יירשמו לערוץ שלי. נמשיך למתכון הבא. קובה חמוסטה. המצרכים למרק: סלרי, 2 ראשי לפת, בצל אחד גדול, 2 קישואים, צרור כוסברה קצוצה, 4 שיני שום קצוצים, מיץ מלימון 1 סחוט, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, רבע כפית קורקום ורבע כפית מלח לימון. המצרכים לבשר: 2 כפות שמן זית, חצי כפית מלח, 500 גרם בשר בקר ומעט שומן כבש. לטיגון והוספה לבשר: רבע כפית קורקום, רבע כפית אגוז מוסקת, רבע כפית אבקת שום, חצי כפית פפריקה, בצל 1 קצוץ וכף שמן זית. המצרכים לבצק: כוס מים, 3 כוסות סולת, חצי כוס בורגול וכפית מלח. אופן ההכנה: אני שמה כ4 ליטר מים בסיר על הגז על אש גבוהה. מוסיפה את הסלרי, לפת, הקישואים, בצל, שום, כוסברה ומיץ לימון. מערבבת מעט ומביאה לרתיחה. אני מוסיפה מלח ופלפל שחור. מוסיפה קורקום ומערבבת. אני מוסיפה מלח לימון ומערבבת.
אני מנמיכה את האש ומכסה את הסיר. לבשר, אני שמה סיר על הגז, על אש בינונית, מוסיפה את השמן זית, מוסיפה את הבשר עם השומן כבש, אני מוסיפה מלח ומערבבת. ומטגנת את הבשר עד להשכמה. הבשר מוכן. אני מכבה את האש ומניחה את הסיר בצד שהבשר יתקרר. כשהבשר יתקרר, אני טוחנת אותו. אני שמה מעט שמן במחבת, אני שמה שמן זית ומטגנת מעט את הבצל. ומוסיפה את התבלינים. ומערבבת. איזה ריח, תענוג. אני מוסיפה שמן זית למחבת ומערבבת. מכבה את האש ומוסיפה לבשר. ומערבבת. ומניחה בצד. אני לוקחת קערה, אני שמה את הסולת, אני שמה את הבורגול, כפית מלח ומים. יש לי פה 2 כוסות מים, אני לא שמה את הכל, אני שמה עד שזה מכסה לי את הכל ומערבבת. שמתי כוס מים. רואים? אני שמה את זה בצד בערך ל-20 דקות, רבע שעה. אני מרטיבה קצת את הידיים במים, לוקחת מהסולת, יוצרת כדור, משטחת אותו מעט, שמה אותו על קצוות האצבעות, מעמיקה טיפה, מוסיפה מהבשר שטחנתי, וסוגרת לצורת כדור, שלא יהיה עבה מדי. אם יש קצוות, אני פשוט חותכת אותם ומעגלת. רואים? ואני יכולה כבר לשים את זה בסיר, המרק שלי הוא חם, הוא רותח,
רק כשהמרק רותח אפשר להכניס לסיר. שוב פעם מרטיבה קצת את הידיים במים. לוקחת חלק מהסולת, יוצרת כדור, משטחת, מעבירה לקצות האצבעות, מעמיקה טיפה, ושמה בשר, וסוגרת לצורת כדור. את העודף אני מורידה, ומעגלת. מי שקשה לו לעשות עיגול גדול פשוט לוקח 2 חתיכות של עיגולים. זה עיגול אחד, אני ממלאה בבשר, ושמה את העיגול השני מעל, ומהדקת. ושמה במרק. אני מסיימת ככה את כל הבצק שיש לי, או כדורים או בצורה כזאת, מכסה את הסיר שסיימתי הכל, ומבשלת על אש בינונית בערך עוד שעה. מהמטבח שלי באהבה. אהבתם? זה רק החלק הראשון. חכו שתראו מה מחכה לכם בחלק השני. עוד המון מתכונים נפלאים. אל תשכחו להירשם לערוץ. ספרי הבישול שלי באמזון. בהצלחה. נמשיך בקרוב.